הכדור! צעד, כן! מדליה אולימפית ראשונה לישראל. שוטר טס, יכול לבעוט לעבר השער, 2-0! גביע אירופה לתל אביב! גביע אירופה למכבי תל אביב! מכבי, סיפור חיים. מכבי זה הזהות שלי. אתה חי את זה, אתה נושם את זה. מכבי זה להיות גם ישראלי, לייצג את המדינה. אנחנו אלופים, מכבי אלופה. חינוך ויושר ויושרה. הכל עם הרוח המכבית. אבי, אורי גינצבורג, זיכרונו לברכה, היה אתלט במכבי אבשלום פתח תקווה. ושם נוצר הקשר שלי ראשון למכבי. הנאמנות למכבי זה דבר שאתה מוריש אותה, ואתה מצליח להדביק אותה לילדים שלך ולנכדים שלך מגיל צעיר. אחרי זה כבר אין לך מה להילחם על זה, זה נשאר אצלם. מכבי ישראל היא חלק ממכבי עולמי, ומכבי עולמי זה הספורט היהודי. מכבי היא תנועה שורשית של 100 שנה, שתרמה רבות לחלום והחזון הציוני. פלוגת מכבי הייתה חלק מההיערכות של הפלמ"ח, תרמה במאבק על הקמת הבית הלאומי בארץ ישראל. עלייה של יהודים בתקופה של הספר הלבן במכביות. פעם ראשונה ששרתי את ההמנון הייתי בן 8. ומאז זה מלווה אותי, כן? מכבים הם פה כולנו עם כל מה שיש לזה. מכבי זה לא רק ספורט, זה חינוך. אם היית בא אליי לפני 55 שנים, אז הייתי יושב עם תלבושת של מכבי צעיר. לא היה לנו דבר אחר חוץ מאשר להגיד, אני הולך לפעולה במכבי, או יש לי שיעור התעמלות במכבי, או יש לי משחק כדורסל במכבי. אם אני צועד שמאל ימין כמו שצריך, למדתי את זה במכבי צעיר. אם אני הולך זקוף, למדתי את זה במכבי צעיר. וזו הייתה גאווה. כל מה שקיבלתי במכבי כילד יתום, בן 8, שמגיע לבית חינוך, מעבר לקבוצת כדורגל, זה הולך איתי כל חיי. ואני אומר שאת הרוח הזאת, מעבר לספורט, לקחתי גם לחיים. הספורט היהודי התחיל ממכבי. אנחנו מתחילים מספורט יהודי ברמה העולמית, ואחר כך אנחנו יורדים עד לפרטים של מכבי בגבעת אולגה, או מכבי בנתניה, וכן הלאה וכן הלאה. גם הספורטאים הצעירים שהם מוכשרים מאוד, הם חולמים להגיע למכבי. וזה מכבי בכדורסל, מכבי בכדורגל ובכל האגודות למיניהן במדינת ישראל. מה שבמיוחד במכבי זה שאנחנו תמיד מגובשות וביחד, ושאנחנו תמיד זוכות מקום ראשון. האווירה במכבי דימונה היא הרגשה של משפחה, יש כאן חברה, אחווה, כיף להיות במכבי. מכבי זה המשפחה שלי, הרצון שלי להצליח, השאיפות שלי פה, האנשים הכי אהובים עליי פה. זה מכבי. אני זכיתי באליפות העולם, וזה הרבה בזכות מכבי, בזכות הכספים פה, בזכות המאמן.
הסמל הזה של מכבי, כאילו, אתה עולה על הפודיום בתחרות, אתה עולה לפני משחק בתחרות, מסתכל על הסמל, ויש לך את הכוח. במגן דוד הוא על בית החזה, והוא נותן לך תחושה, כן, אל תשכח מאן הגעת. אני חונכתי על הסמל הזה, ועוד מאות אלפים, אם לא מיליונים, חונכו וחונכו. אתה מחונך במכבי למצוינות. אותי לימדו רק לנצח. מספר 2 זה כישלון. הניצחון בצ'סקה, מוסקבה, בווירטון, 1977. אנחנו במפה ואנחנו נשארים במפה, לא רק בספורט והכל. כאחד שמייצג את מדינת ישראל ואת מכבי, זה התנסות הרוח. 3-0, מנצחת מכבי חיפה את מנצ'סטר יונייטד. מכבי זה ארגון למופת שאני שמח להיות חלק קטן בו. ביגלר, התחיל את המדע, ואיתה שער! ביגלר! עשה את זה! יופי! שער, עולה, וזורק! בקט מחליט לקחת את האחריות על עצמו, ועושה את זה! איזה מהלך של אליפות! לשאוף להגיע לכל דבר ולנצח, ואתה לא יכול במכבי לא לנצח. לפני 100 שנה בישראל היו 12 מועדוני מכבי. אנחנו היום חוגגים 100 שנה, אבל חוגגים 100 שנה בתור האגודת ספורט, אגודות הספורט הכי גדולות במדינת ישראל. התנועה המכבית חיה ונושמת והיא פרוסה בכל הארץ. אני אוהב אותך, מכבי. מכבי!